ישוע, אתה עוד מעט תהיה כוכב סרט. צריך להסתרק. תהיה כוכב בסרט. מי? בסדר. אתה. כוכב? כן. זה בסדר שאני באתי לשאול אותך כמה שאלות, סבא? פשוט עושה, אתה יודע, מין סרט כזה. זה לוקח הרבה זמן? אתה יודע, קצת מעניינים, מה שלומך, איך אתה מרגיש, וזהו, לא יותר מדי. מתי החלטתם לעבור לבית אבות פה ליוליאנה? מתי החלטתם? לא יודע. טוב לך כאן בבית אבות? כן, נוח לך פה? טוב, טוב, בסדר. מה יש בו? אני לבד. סבתא שמה בבית חולים. במחלקה למטה, בסיעודית. כן, נכון. אז אתה הרבה לבד פה? כל הזמן. כל כל הזמן. איך? אתה בא לבקר את סבתא לפעמים? אני הלכתי קודם, יום ולילה, לפני צהריים ואחרי צהריים. אבל בזמן האחרון אני לא רואה טוב. כל כך קשה לי לראות. אז עבדתי גם איזה שעות ביקור. אז אתה כבר לא יכול ללכת אליה כל כך? לא, אני לא רואה. את מי אתה רואה במהלך היום פה? סליחה? איזה אנשים אתה רואה פה ביום? כשאתה יושב בחדר, אנשים באים אליך? לא, אף אחד לא בא. אבא בא אליך הרבה? אבל בא פעם אחת, פעמיים בשבוע. זה לא הרבה כל כך. מה יכול להיות? מה יכול להיות? מה, עדי לא באה בכלל? עדי לא ממש באה, נכון? או שהיא באה? לא. יש לך לפעמים פה קונצרטים, נכון? כן, קודם, אני מבקש ללכת. ללכת. כל כמה זמן זה? כל... שבועיים, תלוי, בדרך כלל פעמיים בשבוע. אתה רואה טלוויזיה? לא. אני לא הצליח לקבל משהו טוב. אז סתם רציתי לשאול מה היית רוצה שיעשו פה עוד בשבילך? שמה? היית רוצה משהו? מה רוצים לעשות? לא יודעת, אתה רוצה שנבוא לבקר הרבה יותר ונעשה... לא. את מדברת, כולם מדברים כמוך. מפוקח מהר, וזה קשה לי. אז צריך לדבר מאוד לאט.
אבל אפשר לדבר מאוד לאט. בטח אפשר, הכל אפשר. אתה רוצה שנבקר אותך יותר? תבואו מתי שאתם רוצים, על מה לדבר? כן? זה יהיה לך בסדר? בסדר. כי אני חושבת שאני לא באה מספיק. נו טוב, וכל אחת מה שיש לו זמן. זה לא מעניין כל כך לבקר את איש זקן. מה זה, אני מבין שהם לא באים. סבא, יש משהו שאתה רוצה להגיד לי? להגיד, להגיד לי. אוהב אותך.